טוב חברים, אנחנו עכשיו הגענו לפסטיבל יותר עם גלגלץ, ועכשיו אנחנו שואלים את המלשאבים לאן הם רוצים להתגייס, אבל הם לא אומרים, הם שרים. תזמינו לי אמבולנס. פרמדיקי. לא. אז מה? חובשת כחבית. חובשת כחבית! וואו! עציקי, תיקי, טס, רד מהשמיים, אתה לא טייס. טייס? כן. אש, בליבי, בוא אש, בגופי, יום נתנגל. תהיה נחש. זאת חני! חברים, כל הכבוד, זה יום חני. בואי נדבר, בואי נדבר. אי, מלא. שיחות טכני. כל אחד שוכב את ידעתי קטן. את רוצה להיות ג'ובליקית? לא, לא. אז מה את רוצה להיות? מודי. וואי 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 וואי, איזה יכולת שירה, חברים וחברות. תודה רבה לגלגלץ במיטב, נתראה שנה הבאה.